אנחנו חיים במרחב שהוא במידה מסוימת מאוים, ובתקופה שהיא גם ככה חמה יותר. קודם כל הרגשתי צורך להתאמן באופן אישי, והאימון שבמטווח, שאתה בעיקר שומע הסברים ויורה כמה כדורים וזה הכל, הוא פחות הרגשתי שהוא אפקטיבי. פגיעות שלי היו טובות, אבל הרגשתי שאני יורה בתנאי מעבדה. ראיתי את הפרסום של משה, תפס אותי גם זה שהוא בעצם מתעסק גם מאמן אותך בקרב מגע וגם כן בירי. ובעצם הסיטואציה בשטח שאתה תפגוש, חס ושלום, לא תפגוש, אתה צריך להיות מוכן אליה, הסיטואציה שהיא לא נקייה. אני ידעתי שחס ושלום, אני עלול להתקל ואני לא רוצה להתאפס, לא מוכן. קודם כל הקורס היה מעולה, הוא גם בשתי היבטים, גם בהיבט המקצועי, באופן אישי, הרגשתי שהאחיזת נשק שלי השתפרה מאוד, והשימוש באקדח השתפר מאוד, ובתוספת מאוד מאוד משמעותית, זה מפגש עם הסיטואציות שיכול להיות שאני יכול לפגוש אותן, ולהתאים את עצמי לסיטואציות. אני מרגיש הרבה יותר ביטחון. אני יודע שאני לא מקצוען בירי, אני לא לוחם ביחידה כזו או אחרת, אבל ברמת השימוש שאם אדם מהשורה עלול להתקל בו, אני מרגיש ביטחון גם בהחזקת הנשק, גם בטיחות של ירי שמאוד הודגשה כאן. משה מקסים, זאת אומרת, הוא גם יודע פידבק טוב מתי שצריך, יודע לתקן מתי שצריך. הוא יודע להנחית, אתה אולי מצפה מעצמך לפעמים להיות איזשהו, לפגוע בצורה בלתי רגילה, והוא מנחית אותך למציאות ועובר איתך עוד פעם ועוד פעם על הדברים העיקריים שאתה צריך בשביל. ירי במציאות משתנה, ולכן בארבעת המפגשים הרגשתי שמה שהתפתחתי כל הזמן בירי הבסיסי, ויותר מזה, במציאות משתנות שאני יכול חס ושלום להתקל בהן. אני גם התלבטתי, והחלטתי שבאמת, כיוון שמדובר בחיים, שאני יכול אולי, אם חס ושלום אני אתקל, להציל חיים שלי או של אחרים, אז אני הרגשתי שאין התלבטות, ורק צריך למצוא את הזמן ו... גם את לפעמים את המימון בשביל לעשות את זה, אבל קראתי את עצמי כמטרה, וברוך השם עשיתי את זה, ואני שמח על כל רגע.